כך חושבים תושבים ותיקים מדרום תל אביב על גירוש מבקשי המקלט. הממשלה והתקשורת מציגות תמונה מוחלטת, כולם בעד. בואו נבדוק אם היא משקפת את המציאות בשטח. מה אתה חושב? אני בין לבין. מצד אחד אני רוצה לזרוק אותם כי הם די דופקים לנו פה את החיים, אבל מצד שני, תשלח אותם לאן, להירצח וללמות. לדעתי, אני לא מפעים לי. אני 30 שנה פה, כולם אוהבים אותי, כל הפועלים זרים. אני אוהבת אותם, אני לא מזיקה להם, הם לא מזיקים לי. בפרס היינו מורבבים, אני אפילו בבית ספר במוסלמי הייתי, אבל... אני חי פה כבר 30-40 שנה בדרום תל אביב. יושבים לי פה, אני משוחח איתם, אנשים אינטליגנטים, וסבבה, אין פה. כולם אלה מסתננים, מחפשים עבודה, כולם צעירים, אף אחד לא רודף אותם, אף אחד לא מחפש אותם. אתה עולה לגרש אותם למדינות ששם יהיה להם יותר גרוע, עדיף להשאיר אותם פה במצב שלהם פה ולא לגרש אותם, כי יש המון שכבר נרצחו. הרבה אנשים רואים, אומרים, תושבי דרום תל אביב, הם רק רוצים לגרש, והם זה... כן, אבל זה סטיגמה, זה סטיגמה. לא יודעת, העמדה שלי, שמישהו מסתנן, שיגרשו, ומישהו פליט, שישירו. אנחנו מדינה שאנחנו ניצולי שואה, ואנחנו נותנים, איך אומרים, תמיכה. אבל תן תמיכה לפליט, אל תיתן תמיכה לסוחר סמים. אתה אומר, צריך לבדוק מי פליט ומי לא? אבל, כן, אבל לא עושים את זה, חבר'ה. אם עושים את זה, כבר נגמר. זה כבר נגמר. המדינה לא אכפת לה. לא אכפת לה ממי, מאף אחד? בדרום לא אכפת לה. זה לא כמו שהיה פעם, אנחנו גדלנו, הייתה שכונה כיפית, שיחקנו, ולא היה מפחיד לצאת החוצה. לא רוצים התבוללות, זו מדינה שלנו, אנחנו לא רוצים אותם פה, לא טוב לנו איתם פה. הם אנשים סימפטיים, הם לא מזיקים. אנשים אומרים, צריכה להיות מדינה יהודית, שלא יהיו פה אנשים שהם לא יהודים. אתם מצאים אותי. אבל גם ככה, זה לא מדינה יהודית. מה הכוונה שלי? יש פה הרבה נוצרים. יש לך פה 70 ארצות, לא כולם פה יהודים. מה יכול להיות? תקציב של הגירוש, זה הולך להיות מיליונים. אז קח את המיליונים האלה, במקום לגרש אותם, תדאג להם. צריך לטפל בהם, לשקם אותם, לתת להם תעסוקה מסודרת. יש חלק מהם שמסתדרים, שעובדים. אתה רואה שהם חיים בצורה אחרת, הם לא עושים בעיות. גם אני שחור, לא בעיר, אבל בגלל הצבע שלהם, אז הם לא אוהבים אותם פה, אתה מבין? הבית פתוח אצלי, אף פעם לא נכנסו, לא גנבו, לא כלום, דברים שלי בחוץ, תסתכל. הם אומרים, אתה גר פה בשכונה עם השחורים? אומר, כן. למרות שחשדתי שיהיה פער בין מה ששומעים בתקשורת למה שקורה בשטח, אני באמת הופתעתי מהעומק שלו. הממשלה, המצב הזה בטוח נוח. היא משחקת על סטריאוטיפ גזעני של התושבים המזרחים כמתלהמים ושונאי זרים, שכל הבעיות שלהם ייפטרו עם גירוש הפליטים. כך היא מתחמקת מלתת מענה אמיתי לבעיות האחרות בדרום תל אביב, שהיא אחראית להם. אז נכון, אין ספק שהמציאות כאן מתוחה ומסוכסכת, אבל בפעם הבאה שמספרים לכם שכל תושבי דרום תל אביב הם בעד הגירוש, כדאי לקחת את זה בערבון מוגבל.